ברוכים הבאים לפורום הדיירים המייעץ של מגדלי הים התיכון. כולנו כאן מנוסים בייעוץ לגיל השלישי. יזמתי בעידוד המגדלים פרויקטים התנדבותיים רבים. השתתפתי בקורס מיוחד של מגדלי הים התיכון של מכון אדלר. התחלתי לארגן מפגשים בין דיירים ותיקים לחדשים ולהקל את הקליטה על החדשים. יזמתי מעגלי נשים בנושאי התקשורת האישית, קראתי לזה סב שיח. אני אביא מניסיוני הזוגי לפורום הדיירים במגדלי הים התיכון. שלום רות ודן, ברוכים הבאים לפורום המייעץ של מגדלי הים התיכון. נשמח גם לשמוע את הדילמה שלכם ולסייע גם לכם. בבקשה. קוראים לי דן, אשתי רות. אנחנו נשואים 30 שנה, 4 בנות, 8 נכדים. לאחרונה יש לנו בעיה. הבנות מקפיצות אותה על כל דבר הכי קטן. הן הולכות למספרה, אמא, תבואי לשמור על הנכדות. הולכות לבית קפה, אמא, תבואי לשמור על הנכדות. זה לא סבתא, זה גט סבתא. זה מה שאנחנו. האמת שאני ממש נהנית מזה. אני אוהבת את הבנות שלי, ואני גם מאוד מאוד אוהבת את הנכדים שלי. והאמת גם שיש לי המון זמן, אני בפנסיה, אני לא רואה בזה בעיה. בואי תספרי להם מה הבת הקטנה שלנו אמרה לך. נכון, אתה צודק. ביקשה ממני לשמור על הנכדה הקטנה, וזה היה בדיוק ביום שיש לי קרמיקה, ואני מאוד אוהבת קרמיקה, אז אמרתי למתוקה שלי, אני לא יכולה היום. היא אמרה לי, מה, אמא, את מעדיפה קרמיקה על הנכדה המתוקה שלך? זה מעיד עלייך כאדם. זה באמת פגע בי. אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל זה בלתי אפשרי ככה. אני כבר לא יודע מה לעשות. מבחינתי, תגידו אתם, אתם המורחים, אתם משנה. כאלה שיכולים להגיד לנו בעצם איך להתנהל. תודה רבה ששיתפתם אותנו. בואו נשמע מה יש לחברי הצוות שלנו להגיד. אני מאוד מאוד מבינה לעומק את הדילמה שלכם. רצתי לבנות שלי, כי ראיתי את זה קודש. היום אני מבינה שטעיתי, וזה לא נכון לעשות את זה. אני חושבת שגם את וגם בעלך בפנסיה, היום הזמן הזה הוא שלכם. ואתה, אבא סבא, תתחיל לעשות משהו. אתה חייב ליטול חלק במעמסה הזו. ואם אתה תעזור, הכל יהיה טוב. שאלת הבהרה קצרה. האם גם הצד השני, כלומר, ההורים של הבעל, משתתפים בעול הזה? ברשותך, רותי, אני אענה. הבנות לא מעיזות לפנות לחמות. מבחינתם, יש רק את אמא. אמא, תבואי. הקשבתי בקשב רב לדברים שלך, והם באמת מאוד נפוצים אצל חלק מסוים של נשים שאני פגשתי במעגלי נשים. מה שאני הרגשתי אצלך, שאת חונקת את הרצונות האמיתיים שלך. אני מרגישה שאת חוששת להגיד לא. וגם אם נאמרים לך דברים קשים, את מתעלמת מהם ואת מעדיפה לבלוע. זה טוב לטווח קצר. זה יכול להיות מאוד בעייתי לטווח ארוך. אז אני מאוד מציעה לך לחשוב שוב עם עצמך קודם כל, אם בכל זאת את רוצה לשים קצת גבולות, ומה באמת התפקיד שלך? האם את סבתא אימא או האם את סבתא? ומה זה להיות סבתא? אני מאוד שמח שהגענו לפה, ואני בטוח שהשינוי הגדול בדרך. זה היה מאוד טוב, וזה ממש שינה לי את זווית הראייה שלי על כל הסיפור הזה, על היחסים שלי עם הבנות שלי, היחסים עם הנכדים שלי, ואני בהחלט מתכוונת לעשות עם זה עבודה. תודה שבאתם אלינו. יעל, תודה רבה, היה לי כיף להיות.